את חושבת שתחזרו לבארי? אני אחזור לבארי רק שאחרון הפלסטינים שם יושמד. לא אכפת לי אם זה ילדים, אם זה זקנים, אנשים על קביים שבאו לבזוז, לא אכפת לי. אני לא מרחמת כרגע על אף אחד. אני מדברת איתך ואני כולי ברעד, כי זה לא הבית שחונכתי, הדרך שחונכתי לדברים האלה. הבית שלנו היה שוחר שלום, גם הבית שבו גדלתי וגם הבית שגידלנו את 4 ילדינו. היום אני לא מרחמת על אף אחד. וחיים ילין שתמיד אומר זה או אנחנו או הם, זה לא או אנחנו או הם, זה רק אנחנו, רק אנחנו. וזה מה שיש לי להגיד. הזעקה שלי, אני רוצה שהיא תשמע, אני רוצה שכולם יבינו איזה סתנים הגיעו אלינו באותה שבת ורצחו בנו וטבחו ואנסו ועשו דברים שהדעת לא יכולה להקל ולהכיל דבר כזה. אז אני אחזור רק אם אני ארגיש בטוחה שם.